בצהריים. כאן אנחנו מסיימים בשבע, נשוב עם עדכון מורחב. מיכל ויואב, בבקשה. תודה, עידו. הערב בשעה 9, משדר ההתרמה של פתחון לב. המשדר יכלול תחרות של שירי האירוויזיון האהובים ביותר, שיבחרו על ידי גולשי מאקו ויבוצעו על ידי כוכבי הכוכב הבא לאירוויזיון. בוקר טוב, ניסים ציוני, מייסד ארגון פתחון לב, ולאיליה מייקלר, שהשתתף בפרויקט של פתחון לב. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו כולנו, אני שואלת שגם אתה, ראינו את הכתבה המצוינת של אילן לוקאט, ש... במהלך הסוף שבוע, ונשבר הלב שהאישה דיברה ואמרה, אל תשכחו אותי. זה היה רגע שאני בטוחה שלא נשארה כל... עין יבשה אחת. ואנחנו נותנים לכם את הבמה. אז אולי אני אתחיל ואני אומר לך שבפתחון לב אנחנו, לצערנו, שומעים סיפורים כאלה כן. על בסיס יומיומי. והמצב במדינת ישראל הוא הולך ומחמיר. אם פעם דיברו רק על 1,900,000 איש שמתחת לקו העוני, היום הסיכון הוא הרבה יותר גדול. כמעט כל מעמד הביניים האמיתי נמצא בסיכון גבוה לירידה לעוני. מספיק שאחד מבני המשפחה לא עובד, פתאום, ונופלים למקום היום הזה שנקרא עוני. אז מה אתם בעצם נותנים, יודעים לתת, רוצים לתת? אוקיי, ארגון פתחון לב פועל בעצם תחת החזון של שוברים את מעגל העוני, וכדי לממש את החזון הזה אנחנו פועלים בשלושה מישורים עיקריים. בקצרה, סיוע הומניטרי, שזה כולל מזון, הלבשה, הנהלה למשפחות נזקקות שעובדות סוציאליות מפנות אלינו עם מכתבי הפניה מכל הארץ. המישור השני, כתבנו את חוק פתחון לב למאבק בעוני. החוק הזה מבקש מהממשלה לקחת אחריות על הטיפול בעוני, לעשות תוכנית שנתית, רב-לאומית, רב מערכתית, עם יעדים מדידים, עם לוחות זמנים קבועים, ועם תקציבים מיועדים מראש תקציב המדינה, כדי שנתחיל לראות ירידה בממדי העוני. והמישור הפעולה השלישי, חינוך בני נוער, ויש שם תוכנית ארוכת טווח. יפה, אזיליה, כאן אתה מצטרף. כן. מתי הצטרפת לפתחון לב, זאת אומרת לפעילות? אם אתה שאיף אותי מבגרות מלאה, כיתה... אגב, זה אחלה בגרות. זה חינוך לחיים מצוין, זה לא פחות מבגרות בעיניי. כן, אז... זה אמא שלך אומרת, נכון? כן, ברור. אז בערך זה באמצע כיתה י' משהו כזה, אז ככה הודיעו לי שכולם יצאו מהחדר בוכים, מהחדר מהמורה, אז הודיעו לי שאני מקבל בגרות חלקית, ואני דווקא הייתי די מרוצה, כי זה התוכנית, תוכנית 7 של פתחון לב, אז באמת זה תוכנית שנותנת הזדמנות לא רק... לימודית, בכלל לעשות בגרויות ודברים כאלה, אלא באמת פותחת דרכים לצילום, היה לנו פרויקט מאוד גדול של צילום, אוקיי? היה לנו איציק, מנחה מאוד מאוד טוב, איציק בן יאיר, שהוא גם חבר מאוד טוב, שהוא מאוד מאוד עזר לנו מבחינת להבין את עצמנו יותר. אבל מה עשיתם? זאת אומרת, איך תרמתם בעצם למטרה הזאת של לשבור את מעגל העוני? אמרתי נכון? אז עוד פעם, כמובן כמו שהוא הסביר, יש כמה חלקים לתוכנית הזאת, אבל מה שלי זה נתן, לפחות אני חושב שזה נתן לכולנו, למי שהיה בתוכנית הזאת, זה בעצם כישורי חיים, איך באמת להבין את עצמנו יותר טוב, איך להבין אחד את השני. אבל איך דה פקטו עזרתם? מה עשיתם בשטח? גם הייתם צריכים לתרום בעצמכם? זאת אומרת, חלק מזה שמצד אחד נתרמתם זה ברור, אבל גם הייתם צריכים לתרום? כמובן, אתה גם... ספר מה עשיתם. אז עוד פעם, היינו יושבים ביחד בשיעורים, היינו עושים כל מיני דברים שקשורים לכישורי חיים, כמו שהתחלתי להגיד, להבין יותר טוב את עצמי, אוקיי, להבין את החברים שלי, להתמודד עם לחץ, אוקיי, ועוד ועוד ועוד. והדברים האלה הובילו אותי באמת, כאילו, בסופו של דבר שסיימתי 12 שנות לימוד, אוקיי, אני לא יודע אם הייתי מסיים, אם עוד פעם לא היו מעבירות את התוכנית הזאת. וזהו, והיום אני עובד. אולי ברשותך, אני, ואחר כך תמשיכו איתו. תוכנית 7 בעצם היא תוכנית ארוכת טווח שנמשכת 7 שנים. אנחנו מתחילים איתם בכיתה י', עושים איתם את י', את י' א', את י' ב', עושים להם הכנה לשירות הצבאי. מלווים אותם עוד 3 שנים בשירות הצבאי, הם כבר לא קבוצה. כל אחד משרת בחיל אחר ובלוקיישן אחר, אבל ממשיכים ללוות אותם ולשמור עליהם. לקראת תום שירות עושים הכנה ליציאה לאזרחות, ומלווים אותם עוד שנה שלמה באזרחות, עד ללימודים אקדמיים או הכשרה מקצועית או עבודה. תגיד רגע, נשים עוד שאלה אחת, כמה ילדים, נערים כאלה, הצלחתם להסיט להם את החיים לכיוון? בערך 2,000 חבר'ה.
שנגעתם בהם. לגמרי. ואי אפשר לדעת לאן הם היו, איך החיים שלהם היו מתגלגלים אחרת. ברור, זה נוער שקצת בעיות אלימות טיפה, קצת בעיות סמים, לא איליה, קצת בעיות אלכוהול. לא, אבל הוא על הגבול, רגל פה, רגל שם, ברור. הדרישה לנוער בסיכון היא מאוד מאוד מהירה וקלה. בדיוק. עכשיו, אולי נתון אחד שמלמד על הצלחה של התוכנית, אצלנו בוגרי י"ב 94% מתגייסים לצבא. וואו. כשהממוצע הארצי של נוער מהסוג הזה הוא 50%. ניסים, ברשותך, אני חושבת שאנחנו ממש מחר ליל הסדר, ואנחנו מדברים על תרומות לנזקקים, וראינו את הכתבה הזאת, זה פשוט טלטל אותי ברמות הכי עמוקות, ואני חושבת שאולי מה שהבנתי, שזה לא רק עניין של אוכל ושל תשומת לב, זה עניין של אוזן קשבת. נכון. וזה עניין של לדבר איתם, עם הנזקקים, ועם אנשים המבוגרים שחוגגים לבד את החג. והנוכחות, אני חושבת גם, יושב פה בן נוער, מעבר לפעילות הזאת, שעבר. להקשיב, לשעבר, להקשיב ולדבר, אתה עשית את זה בכל המפגשים שלך, ולהזמין אותם, סבא שלי, זיכרונו לברכה, פרופסור חיים גבריהו, היה כל ליל סדר, מזמין ושפיזין, מישהו מבוגר שחוגג את החג לבד, לפתוח את הדלת ואת הארנק ואת הלב. האירוע היום בשעה 9 משודר אצלנו בקשת בערוץ 2, והטלפון לתרומות נמצא כן. עכשיו על המסך. ניסים, יש איזו תרומה מינימלית שאתם אוספים? זאת אומרת, הערב, מה, סל מזון, בכל זאת ערב החג? אנחנו מבקשים שהמתנת פסח בסוף 60 שקלים שהיא תתרוגם לסל מזון לחג או לשעת חינוך לנוער. ואני רוצה באמת להגיד שהכאב הגדול האמיתי הוא שהסאגה הזאת היא מתמשכת כן. משנה לשנה, ופתחון לב בעצם... או פועלים כל השנה, כל שבוע מחלקים מזון, ואנחנו נתקלים בסיפורים קוראי לב. מה שאת ראית בטלוויזיה וטלטל אותך, זה על קצה כן, המזלג. ברור. טוב, אז כמדי שנה כשאנחנו נפגשים כאן, אני אפתח את הליין הזה, שאני מקווה שיהיה ארוך ופורה, ואני אתרום 10 שיעורים. וואו, גדול אתה. אז אחר כך תיקח ממני את הפרטים ונמשיך הלאה. אוקיי, ורק תגידו את המספר של הכוכבית עוד פעם. מופיע כאן, כוכבית. 3-3-6-6. 3-3-6-6, מעולה. טוב, אז ושיהיה חג שמח, איליה, כל הכבוד, באמת, ושיהיה בהצלחה. טוב, עוד עניין אחד שאני רוצה לפני התחזית, שתפס את העיניים שלי, מיכל, הבוקר.